שלום שחר, מה יש לך על הפרצוף? ספיידרמן. ספיידרמן? מי צייר לך ספיידרמן? אביגיל. אביגיל הגננת? לא, שוהם. שוהם? כן. מי זאת שוהם? שוהם הגדולה מהשם של אורי שלמה. היא באה לצייר לכם? לא, היא באה גם לא לצייר לנו. אוקיי. אז יש לך ספיידרמן על הפרצוף, וזה מצוין, כי החידה שלנו היום תהיה על ספיידרמן. אתה מוכן לחידה? כן. ספיידרמן. מי יודע איזו חיה זה ספיידר? ספיידר זה באנגלית, מספיידרמן. איך אומרים ספיידר בעברית? ואני אתן אפשרויות. ספיידרמן. נכון. איזו חיה זו ספיידר? או שזאת לטאה, או שזה עכביש, או שזה פרה. נכון! ספיידר זה עכביש. ספיידרמן הוא איש העכביש. לא. לא? ספיידרמן הוא איש שהוא לא עכביש. זה רק התחפושות שלנו שלו כדי לעצור את ה... הם בהתחלה שהוא מוריד את כל מה שיש עליו, אז הוא לא ילד ספיידר. אז הוא לא איש ספיידרמן. הוא לא הופך לעכביש? הוא לא עכביש. אבל יש לו כוחות של עכביש? לא, כן. רק אם שהוא לובש את זה. מה הכוחות שיש לו כשהוא הופך לספיידרמן? אני יודע רק שיש לו לטפס על קירות ולעסוק על עכביש. וואו, מגניב. מה, לטפס על קירות? כן. היית רוצה לטפס על קירות? כן. כן? כן, כמו גגר וספיידרמן. וואו. לא מסכים! וואו, עכשיו, שחר, אתה מוכן לשאול את החידה שלך? טוב. כן? אתה רוצה להוריד את הנעליים? כן. אוקיי. לא, להוריד את הרגליים. לא, להוריד את הרגליים. שאני לא אראה אותם. זה קצת מפריע לתמונה. מה, את לא תראי את מה? כי אני לא רואה את הפרצוף שלך, אני רק רואה את הרגליים שלך. התכוונתי שתוריד את הרגליים. אוקיי. להוריד את הרגליים, אין כזה דבר. לשבת יפה, זה הכוונה. טוב. אוקיי, מה החידה שלך? יאה! איתי, וואלה, יאללה, אדוני. מה החידה שלך, שחר? יופי, וואלה, יאללה, יופי, הפרצוף שלך נראה ככה. זה החידה? מה, הפרצוף שלך נראה ככה? לא. בין ספיידרמן על הפרצוף, אבל מה החידה שלך? אתה לא רוצה לעשות היום חידה? אני לא רוצה לעשות. אוקיי, אז בוא תשאל אותי חידה, כי אני כבר שאלתי אותך. מה? אני כבר שאלתי אותך חידה, שאלתי אותך איך אומרים ספיידר בעברית. אמרתי כבר. אני יודעת, זה מה ששאלתי אותך. עכשיו, מה אתה שואל אותי? איזה 100 ועוד 100. איזו חידה קשה. יפה. אתה יודע את התשובה? לא. אז אתה שואל אותי דברים שאתה לא יודע אם זה נכון או לא נכון? אז אני יכולה להמציא? ויכול להיות שזה נכון ויכול להיות שלא? לא. אבל אתה לא יודע את התשובה. איך אתה יודע אם זה נכון או לא? אתה גלי הגדה. אוקיי, אז אני אגיד. 100 ועוד 100 זה שווה 200. זה נכון? צדקתי? אמא, אני לא יודע לספור עוד 100. אויש. אולי כשתהיה קצת יותר גדול תלמד לעשות 100 ועוד 100, בסדר? אבל זה היחידה מאוד טובה. והתשובה ל-100 ועוד 100 שווה 200. פעם הבאה תשאל חידה שאתה יודע את התשובה עליה, טוב? כי יכול להיות שסתם אמרתי. נכון? מה אתה חושב, שסתם אמרתי או שזה באמת? סתם אמרת. באמת? כן. מה? אז כמה אתה חושב שזה 100 ועוד 100? אז זה 200. אוקיי, ביי. מה ביי? ביי, אני מפסיקה לצלם. למה? כי כבר אני שאלתי חידה ואתה שאלת חידה. לא, עוד חידון. מחר. עוד חידון. זה לא עוד חידון, ככה. ככה זה בכלל לא חישום חידון. למה זה לא חידון? רצית לשאול משהו אחר? אתה רוצה לשאול משהו שאתה יודע את התשובה? לא.
כן. אוקיי, אז תשאל. כמה שווה... אבל תשאל משהו שאתה יודע את התשובה, אוקיי? על משהו קשה. אוקיי. What equals... two and more two? שאלה טובה! What equals two plus two? שזה בעברית מה שווה שתיים ועוד שתיים? כן, מה שווה שתיים ועוד שתיים? נראה לי ש... חמש. לא. שלוש. לא. אחד. לא. שש. לא. אז מה זה יכול להיות? שתיים ועוד שתיים... מה, זה ארבע? לא, זה לא ארבע גם. אני חושבת שזה ארבע. זה לא ארבע, זה עשר. שתיים ועוד שתיים? נראה לי שזה ארבע. מי בין ארבע? אמא. לא. גם אתה בין ארבע? אמא. אוקיי. אז שתיים ועוד שתיים זה עשר? מה? אז שתיים ועוד שתיים שווה עשר? כן. כן? כן. אוקיי, אני חושבת ששתיים ועוד שתיים שווה ארבע, ואתה חושב ששתיים ועוד שתיים שווה עשר. מעניין מי צודק. אתה בטוח שאתה חושב שזה עשר? אולי תספור עם האצבעות? שתיים ועוד שתיים, תעשה. יצא לך עשר או שאתה סתם אומר? מה? יצא לך עשר או שאתה סתם אומר כי אתה לא רוצה שאני אגיד את התשובה הנכונה? יצא לי עשר. לא נראה לי. טוב, תראה לי איך יצא לך עשר. לא רוצה. אוקיי, ביי.